התומך, האנשים ונותני השירותים שמאפשרים להורים להיעדר כל כך הרבה שעות ביום מן הבית, הסבים והסבתות כמובן, המטפלות וגם פתרונות יצירתיים נוספים. אלפי ילדים ומבוגרים בעלי מוגבלויות ומי שסובלים מסוגים שונים של נכויות מגיעים מדי יום למרכזים של ארגון אילן. שם הם מקבלים את התמיכה הדרושה להם ובעיקר לומדים איך לחיות למרות הכל עם המגבלה. כתבנו עידו סולומון פגש היום כמה ילדים שמטופלים שם. מי אוהב את הכלב שלו? אני. מדי יום מגיע אור לוריה מביתו בנתניה לכאן, לגן הילדים של אילן ברמת גן. סוסן, בואי בבקשה. הוא בן 5 ומאז שנולד כפג מתמודד עם שיתוק מוחין וקושי בתפקוד של הגפיים התחתונות. חוץ מזה הוא ילד רגיל לחלוטין, הוא ילד מקסים, הוא אוהב את כל הדברים שכל ילד אחר אוהב. בגן של אילן, אחד מ30 מרכזי החינוך שמפעילה העמותה ברחבי הארץ, הוא מקבל את כל המעטפת שלה הוא זקוק ואותה הוא לא יכול לקבל במערכת החינוך הכללית, החל מציוד מיוחד ועד לטיפולי פיזיותרפיה ותרפיה עם כלבים. אני אוהב לחבק את הכלבה שלי. איך קוראים לה? סוסן. המקום הזה יש בו קסם מיוחד, זאת אומרת, הם מלמדים את הילדים מגיל כלום שמגיעים לכאן, איך להתנהל עם המוגבלויות שיש להם, וזה מדהים מה שאני רואה כאן. המטרה לתת לו את כל הכלים לחיות את חייו בצורה עצמאית. ועכשיו אני אומר לך תמונות, תגיד לי איזה לגו אתה הכי אוהב. לגו לאחי. אביב והילה הם תאומים בני 10. אביב מתמודד גם הוא עם שיתוק מוחין, מה שלא מפריע לשניים להיות החברים הכי טובים. מה אתם אוהבים לעשות? לשחק, ליהנות, אולי לטייל. את המעטפת החברתית והשיקומית מחוץ לבית מספקת אילן בין היתר באמצעות חוגים, מועדונית וקייטנות. אנחנו נכנסים בדיוק באותם מקומות שהמדינה לא מסוגלת לספק שירותים, ואנחנו מדברים על חינוך, על השכלה, על פעילויות חברתיות, על אספקה של ציוד רפואי ופארה-רפואי. מחר יתקיים יום ההתרמה השנתי של אילן. אלפי תלמידים יפקדו את בתי התושבים כדי לגייס תרומות שיאפשרו לעמותה להמשיך לפעול ולילדים להמשיך לחייך. העיתונאי, הסאטיריקן והפזמונאי דידי מנוסי הובא הערב למנוחה.